דבר נפלא ביותר על פי הסקרים שבמכון פיו ב-2015 נעשה, דבר מאוד מעניין שאנחנו מוצאים 40% מאזרחי ישראל מגדירים את עצמם אפילו שמגדירים את עצמם כחילונים, או 23% נגיד מסורתיים, כך זכו לי לפי מכון גוטמן, 86% שומרים במידה זו או אחרת על מה שנקרא מועדים, חגים, שבת כדרכם, ליל הסדר וליל שבת שאוכלים ביחד, בנוסף של 10% נגיד דתיים, 18% חרדים, וכל אלה אכן שהגיעו לארץ, הרוסים שמהווים 1,200,000, שיכול להיות אולי 9%, 10% מכלל הציבור ו-20% הלא יהודי. אבל כשמדובר מה שנקרא בצד האמוני, אמונה באלוקים וקיום הפרקטיקות הדתיות, השמירת המצוות, כל הדברים האלה, או צום ביום הכיפורים, ולמשל השתתפות בליל הסדר, דווקא הקבוצות האלה המגובשות האלה מעידות על עצמם כמה שהם מחוברים ויש להם זיקה ליהדות כדבר שנותן את הזהות היהודית שלהם. ואז אם כן, הסקרים לדעת רבה מחזקים את ההשערה הזאת שמה שיש לנו זה אולי במפה פוליטית שרואים ימין, שמאל, פריפריה, מרכז, שסמי הדתיים, כל הדברים האלה דווקא, שאותם אלה שרוצים להעמיק את השסעים האלה, מצרים על כך, על הדתה, ולא מדברים על חילון שהיה במשך 30 שנות שלטון המערך, מפא"י ומפ"ם, שהיוו יחד את הקיבוצים של שומר הצעיר, שבימינו היינו מרץ, שממפה פוליטית נמחקה, ופתאום אתה מגלה על אף כל הניתוק וההדתה, כשמדברים על כך חילון, דווקא אנחנו מגלים יותר ויותר כבלי מורשת האבות והמסורת, דווקא בין המנהיגים הפוליטיים ביותר, למשל אחד מהם יאיר לפיד, שמספרים עליו, או מה יכול להיות משחק בזיגזג, כמו שסיפרו על אהוד ברק, פתאום אתה מגלה שבן אדם יש לו זיקה, והזיקה הזאת באה לידי ביטוי, למשל, אולי לא נגיד במפלגה שלו, אבל הוא מתעטף בטלית ואומר קדיש ליד קבר אבותיו, אם זה טומי לפיד, ואתה מגלה לא מן הסתם שאותם אנשים שנהרגו על קידוש השם, על מנת שאנחנו נזכה בארץ ישראל ונוכל לשמר אותה, דווקא אותם המנהיגים הפוליטיים בכללם בגין, על אף ששרון מדברים על היה סבוטניק בשורשים שלו, אבל בכל זאת זה מגלה אבירים שממש נלחמים על קדושת הארץ, ועם מצד של גאולת הקרקעות, מבחינת ההתיישבות, אם ההתיישבות עובר על פי תפיסה הסוציאליסטית, את המושבים השיתופיים, אבל גם בין קואליציה האופוזיציה אתה מגלה את היופי בדברים האלה. בזמנם היה, אני זוכר שאת אברהם בורג שעמד בראש מערך בנו של יוסף בורג, וראש אבי גבאי, שגם כן הגדיר את עצמו כ-traditional, כמסורתי, ואתה מצאת את כחלון, מצאת את פייגלין, מצאת בימינו אנו, אפילו אתה מוצא את כל אלה שנמצאים בפסיפס הימני, הם יותר מסורתיים, יש להם הוקרה למסורת, או לא נגיד דת, כיוון שכל נושא של הפוליטיזציה של הדת, זה נושא בפני עצמו שאנחנו בהמשך נדון בדבר הזה, ואז גם אסמך סיפור של אבישי בן חיים, שאותם אנשי פריפריה, המזרחים יותר, על אף שמגדירים אותו, מגדיר אותם ישראל לשניית, או לא ניכנס לכל נושא של שבטים שרובי ריבלין הזכיר, פתאום אתה מגלה עולם ומלוא פסיפס אנושי, בכך שלאומיים יותר, עליו שאולי במרחב
אוניברסלי, כל נושא של לאומיות פשטה את הרגל, הולכים לכיוון של טשטוש הלאומיות וללא חוק הלאום, אבל דווקא צד הזה מתחזק, עניין של הלאום ולאומיות היהודית דווקא בארץ.